טיטים מושלמים, ירוקים עם מפונה וברוקולי, איזה דבר טעים, ככה תכינו. אני לוקח ברוקולי וקוצץ אותו גודל בינוני כזה, ואני משתמש גם בגבעולים ולא רק בתפרחות. כשהברוקולי בערך בגודל אחיד, אני מתחיל בהכנת הפתיטים. הסוד להכנת פתיטים הוא שקולים אותם טוב, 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 ממש בלי שמן בכלל, עד שמזהיבים. ואז אני יכול להיכנס עם שמן ובצל, וכשהבצל שקוף, אני מתחיל להוסיף את הדברים האחרים. כאן אני מתחיל עם ברוקולי, נותן לברוקולי טיגון קצר, מוסיף גם קצת גבעולי פטרוזיליה. עכשיו אני מוסיף מים, בערך 3.5 כוסות לחבילה שלמה של פתיטים, חופן נדיב של אפונה, ועוד קצת פטרוזיליה, כי למה לא, אין דבר כזה יותר מדי ירוקים. ועכשיו אני יכול לסגור את הסיר ולבשל מעל אהבה נמוכה בערך רבע שעה, או עד שהפתיטים מושלמים. אני מוסיף גם פטרוזיליה ושמן זית להגשה, ותראו איזה דבר נהדר, שיהיה בתיאבון!